אדם לוקח את התבשיל ביד ימין שלו. ככה כותב הרב חידה בשו"ת חיים שאל, ביד ימין. ואז מברך, בשם ומלכות. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על מצוות עירוב. טוב, שם את זה, אמרנו בשקית מיוחדת בצד, שיזהו שזה העירוב, ולא יאכלו לו את זה. אם יאכלו לו את זה לפני שבת, אז יש לו בעיה, הוא לא יכול לבשל. שלא יאכלו לו את זה, עושים את זה, מקום. אם בישל כבר, מותר לשים על הפלטה, כאילו, בשביל שהיא תחם, כאילו, הוא בישל, ורק עכשיו הוא רוצה. יכול להמשיך לבשל, ממש, לא צריך לזה. מה? מה מה הבעיה? לבשל ממש הוא יכול ביום טוב. מותר עוד שבת. אחר כך, אחרי שהוא סיים, הוא אומר ככה. בדין עירובה, בזה העירוב, יהא שער הלנה, יהא מותר לנו, לאפויה, לאפות, למי שמתכוון לאפות השנה, אם נגיד לא עושים את האפייה, אדם לא שם הצד כמו שדיברנו, אותו צריך להגיד לאפויה, ולבשולה ולבשל, ולהטמונה, להטמין, פעם מטמינים, ולהדלוקה ולתקונה, ולהדליק כשרגה, להדליק את הנר, ולהמיר בעד כל צורכנה מיום טוב לשבת. לעשות את כל הצרכים מיום טוב לשבת. טוב, אדם לא מבין ארמית. לא יודע ארמית. אומר, מה זה אומר? זה כמו איזשהו לחש של קסמים. אדם שאומר את זה בארמית בלי להבין מה הוא אומר, לא עשה ולא כלום, אין לו לא עירוב ולא תבשילים ולא שום דבר. אז יגיד את זה בשפה שהוא מבין. אם הוא בלגי, יגיד בבלגית. אם הוא תאילנדי, יגיד מה שהוא רוצה. תונזאי. יגיד בערבית, איך שהוא רוצה. תונזאי. אבל יגיד במצב שהוא מבין, בשפה שהוא מבין. אם הוא לא מבין, אז זה לא כי מצוות היום. זה הדברים של עירובי תבשילים. עוד כמה דברים קטנים שהם רלוונטיים לשנה הספציפית הזאת, שיכול להיות... ראית נוסח את זה בעברית? יש אותו מסדור? אה? יש אותו נוסח את זה בעברית? כן, יש תרגום בסידור למד. אז לגבי שניים יקרא ואחד תרגום. הרב, בחזון עובדיה חלק א', בעמוד שלמד, מביא מחלוקת בין הפשטנים למקובלים, האם מותר לקרוא שניים יקרא ביום טוב או לא. מכין? אה? מחנה משבת לא, לא מצד מכין. מצד כמולה שזה עושה. לפי הפשט, אין בעיה לקרוא שניים יקרא ואחד תרגום גם ביום טוב. מה הבעיה? לפי הפשט, אין בעיה. לא, מה הבעיה לפי המקובלים? אז לפי הפשטנים, אין בעיה לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום, ביום טוב עצמו, כמו כל יום שישי, שאדם רגיל לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום, אגב, שניים מקרא ואחד תרגום. יש כאלה שחושבים ששניים מקרא ואחד תרגום זה המלצה. זה לא המלצה. שניים מקרא ואחד תרגום זה מצוות עשה מדרבנן, בדיוק כמו הדלקת נרות חנוכה. כמו שלא יעלה על הדעת, שאתה מגיד הנש, הדלקת נרות חנוכה זה רק למחמירים. אין דבר כזה, הדלקת נרות חנוכה כולם מדליקים, אז ככה גם שתיים מקרא ואחד תרגום, חייב אדם להשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום, ואין לזה פטור לאף אחד. גם תלמיד חכם שקד על תלמודו, יודע את כל התורה בעל פה, קרא את זה 20 פעם. אין לו שום פטור, חייב לקרוא, להשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום. טוב, אז השניים מקרא אחת תרגום, קורא את זה, עכשיו רוצה לקרוא את זה יום שישי, יום שישי זה יום טוב. לפי הפשט, אין שום בעיה. אבל הרמ"ח מפנו, שהוא כותב שלפי דעת המקובלים, לא טוב לקרוא את זה ביום טוב. גם הרב חידה מביא אותו. אז הוא כותב שלפי הקבלה, הרמ"ח מפנו כותב, שלא טוב לקרוא את השניים מקרא אחת תרגום ביום טוב. הרב בן ישחי החשש שלו כתב את זה, הרב חידה כתב את זה בפשוט חיים שעד. לכן, אם אדם לא חושש לזה, יכול גם לקרוא ביום שישי, לפי הפשט, כמו שהרב פוסק בחזון עובדיה. אבל, אם אדם רוצה לחשוש לדעת המקובלים, שיקרא ביום שבת, או לפני התפילה, או אחרי התפילה לפני סעודת שבת של היום. בתפילה עצמה, זה פחות טוב. מחר גם אפשר. אבל לפי המקובלים, עושים את זה בדרך כלל ביום שישי. גם מחר אפשר, מחר גם אפשר. כן, השאלה היא יום חמישי או שבת. אחרי שכבר... אפשר גם מחר.